אני זוכר שנסעתי לבחינות הסמכה בעל פה בירושלים, אני הגעתי לתחנה המרכזית בירושלים וראיתי שאני כבר מאחר לבחינה, אז לקחתי מונית. אז בדרך הנהג מונית שואל אותי, אתה יודע מה זה עשרת אלפים עורכי דין טובים בים? עכשיו אני באותה סיטואציה מאוד לחוץ, רוצה להגיע בזמן לבחינה וגם לא רוצה שישאלו אותי על כל מיני נושאים הזויים כמו דיני שטרות או חזקה שורה, אחרי הכל <laughs> אני פליליסט והוא ממשיך לשאול אותי עד שאני אומר לו מה זה עשרת אלפים עורכי דין טובים בים ואז הוא מסתכל עליי, מחייך והוא אומר, התחלה טובה. כאשר ביקשו ממני לשאת פה את הנאום כל הזמן ריצדה בי המחשבה על אותה אמרה שאמר לי אותו נהג מונית ועד כמה שזה יישמע הזוי הנושא שלי היום יהיה מדוע אין מספיק עורכי דין במדינת ישראל. נכון לרגע זה העורך דין ה-70 אלף התחיל את לימודיו. נכון לרגע זה על כל 170 תושבים במדינת ישראל יש עורך דין. זה מספר שאין לו אח ורע בשום מקום בעולם. אבל זאת רק סטטיסטיקה. בנימין דה-יזרעאלי שהיה ראש הממשלה היהודי הראשון של בריטניה נהג לומר שישנם שלושה סוגי שקרים. השקר הראשון זה השקר הטוב, השקר הלבן. השקר השני זה השקר הרע, הנבזי. והשקר השלישי, שהוא הגרוע מכל, זו הסטטיסטיקה. מצומת אשדוד ועד לאילת, שטח של מעל למחצית למדינת ישראל, ישנם בסך הכל 2,500 עורכי דין. ולא בכדי זה אחד המקומות שסובל הכי הרבה מעוולות חברתיות, ולא בכדי זה אחד המקומות שזקוק להם יותר מכל. גם אני הגעתי מאזור הדרום. גדלתי ונולדתי בשכונה ד' בבאר שבע. כאשר הייתי בן שנה, אבא שלי שהיה פועל בניין, הוא נפצע ואיבד את מאור עיניו. אחד הזיכרונות הראשונים שלי זה שאני מוביל את אבא שלי יד ביד, ולא הוא מוביל אותי. כאשר אבא שלי שכב בבית החולים, הגיעו אליו נציגים מהחברה שהוא עבד בה. ורצו להחתים אותו על הסדר שאין דרך אחרת מאשר לקרוא לו מביש. אבל המזל שלו ששכב לידו עורך דין, והוא אמר לו שבשום פנים ואופן אתה לא חותם על ההסכם הזה. ואלמלא אותו מעשה והפעולות שנעשו אחר כך, יכול להיות שהמשפחה לא הייתה שורדת. ולכן אני אומר לכם, אין מספיק עורכי דין במדינת ישראל. עד ליום שבו אותה גברת אתיופית עם ילדים, מחתימים אותה על חוזה שאסור לה לפנות לערכאות משפטיות. והיא לא יודעת שסעיף כזה בטל מעיקרו, אין מספיק עורכי דין במדינת ישראל. עד ליום שאותו פועל, עולה חדש מחבר העמים שעובד במפעל כימי בדרום, מפחד לבקש שיביאו לו ערכות מגן, ובסוף חולה בסרטן והוא צריך להוכיח בבית המשפט להפריך את ניתוק הקשר הסיבתי, אין מספיק עורכי דין במדינת ישראל. עד ליום שאותה ילדה בת עשרים, שעברה אונס קבוצתי, יושבת מול הטלפון ומפחדת לצלצל לפרקליטה שלה, כי יודעת שחצי שנה לפני חצי שנה שהיא דיברה איתה, היא צרחה עליה, שתפסיק להטריד אותה, אין מספיק עורכי דין במדינת ישראל. אבל המקום שלנו מתחיל להשתנות בזמן האחרון, והרבה עורכי דין שוכחים את הסיבה שהם נכנסו למקצוע. הם שכחו את מה שאמר מיכאל ש... מישאל חשין מבג"ץ הסנגוריה הציבורית, שהמקצוע שלנו, אנחנו לא רק טכנאי משפט, המקצוע שלנו כולו טבול בערכים. ערכים של מסירות, יושר, יסודיות, מלחמה על הלקוח שלך. אבל דומה שאומנם אנחנו עוברים, השיטת משפט שלנו עוברת מעקרונות של פורמליזם לערכים, אבל נראה שהערך העיקרי של החברה הישראלית בזמן האחרון הוא כסף. ואז פתאום מוצאים את עצמם עורכי דין שהם צריכים לכתוב ערעור מקבלים רק 60 אלף שכר טרחה במקום 80 אלף שכר טרחה על ערעור שלוקח להם לכתוב בסך הכל שלושה ימים ברוטו. ואז מתחילים לדבר שצריך לסגור את שערי המקצוע שהמקצוע מוצף, אבל לאף אחד לא נעים לדבר על העניין של כסף. ואז מתחילים לעלות קולות שהסיבה שצריך לסגור את שערי המקצוע זה בגלל שהמכללות מובילות לבינוניות. וגם התלמידים שלהם מובילים לבינוניות. ואני שואל אתכם, אם זאת בינוניות, אם זאת בינוניות, מי פה בינוני? אולי אותו מנכ"ל של חברה שמנהל מאות אנשים ובנה את עצמו בעשר אצבעות, אולי הוא בינוני? או אולי אותו ראש עיר? שלקח עיר בגיריון והוביל אותה להיות אחת הערים הכי טובות במדינת ישראל, אולי הוא בנוני. ואולי מי שבנונית זו אותה אימא ששמה שעון לשעה שלוש לפנות בוקר, כי היא יודעת שהיא חייבת ללמוד, ובשעה שש היא מאירה את הילדים, מכינה אוכל מנקה, מסיעה ומפזרת את כולם, והולכת לעסק שהיא פתחה בעצמה, אולי היא בנונית. ואולי מי שבנוני זה אותו סטודנט שההורים שלו לא יכולים לממן אותו שלוש וחצי שנים, והוא צריך לעבוד בשתי עבודות. והוא לוקח את כל הקליניקות האפשריות בכדי להיות העורך דין הכי טוב שהוא יכול להיות. ובלילות שישי ושבת הוא יושב וכותב סיכומים לתיקי רצח. אולי הוא בינוני. ואני אומר לכם, אם זו בינוניות, אם זו בינוניות, מי ייתן שכל עם ישראל יהיה כזה בינוני? אם זו בינוניות, מי ייתן וכל האולם הזה יהיה בינוני? אם זו בינוניות... <עובת> מי ייתן, ואולי יום אחד בעזרת השם, גם אני אהיה כזה בינוני. תודה.